na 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 מר סופרמן, אני יודע אתה בטח רגיל שאתה שומע אנשים קטנים שחושבים שהם יכולים להיות אתה וזה אך מר סופרמן, רציתי שתדע שיש גיבור על חדש בשכונה נה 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 פחות נוצץ ממך נה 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 אבל שהוא חוטף כל יום מכה אחרי מכה ורץ לתוך קשרי תמיד להיות בשמחה אמרתי ליצר שלי לינוק שהוא צרח עליי כן מעכשיו אתה מוזמן לקרוא לי גם מר סופרמן ובסרט שלו הנבל הרשע פותח איתו את המקרר נכנס איתו למיטה נה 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 והילדים מעריצים אותך משום מה אבל שהוא חוטף כל יום מכה אחרי מכה ורץ לתוך קשרי המלחמה הוא מתעקש תמיד להיות בשמחה אמרתי ליצר שלי לא שהוא צרח עליי כן ועכשיו אתה מוזמן לקרוא לי גם הסופרמן ותדע שלפעמים גם אני מעמיד פנים שכלום לא חסר ואני חסין כדורים אבל יום יבוא ובן המלך יחליף את בן השפחה ואז יקרינו בניו יורק את הקרב על הקדושה ואיך שהוא חטף כל יום מכה אחרי מכה ותפניות בלתי צפויות בעלילה ועדיין קם כל בוקר מהמיטה סופרמן